לא, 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 לא. 3. אני רוצה לראות את זה. לא, זה לא יעבוד. אין פה משמעת. כדי שאני יכול להגיד פרסים לכולם, כולם יושבים, שמים ידיים, בואו נראה איזה קבוצה לא מקבלת. 3. את זוכרת את זה משנה שעברה? טוב, כנראה שהאווירה שם הייתה קצת שונה שנה שעברה. טוב, זימה, כמה ילדות וילדים יש לנו כאן? כמה? 360 לכיוון של 400, כבר כולה. באמת כבר כולה. בואו נגיד שיש כאן 400 ילדים! אבל לפני הכל אני רוצה הרבה מחיאות כפיים, קודם כל למשחקייה שמארחת אתכם כאן בשדרות ונותנת לכם את כל השקט והטוב שבעולם במשחקייה בשדרות. מחיאות כפיים לשמואל יוצא חיל הים, זה גם מגיע לו. כן, אז זיווה, בואי נעשה כזה דבר. יש כאן 400 ילדים. רגע, פה יש 240. בואי אליי. פה יש 240. פה יש עוד 240, זה 480. יעני אין סיכוי שזה לא מספיק. מגיע לכולם. זיווה, בואי קחי מיקרופון, תעברי למנהלות שלכם. עד אז בינתיים תלמידות ותלמידים, אני רוצה להגיד לכם שאני מאחל לכם שישמור אתכם השם ושתיזהרו בדרכים, תהיו זהירים ובטוחים. תודה רבה לכולם, בשורות טובות ולהתראות. מחיאות כפיים לדורון! כולם יושבים. כולם יושבים. להקשיב אליי טוב מדריכים. מחר